סוני דגם DVD 608, המילה האחרונה של סוני, מצלמה שמצלמת ישר על גבי תקליטור DVD. פה אנחנו מסיימים לצלם, מוצאים את הדיסק החוצה ופשוט מכניסים אותו ישוך ה-DVD שלנו בבית. לא יכול להיות יותר פשוט מזה. מוציאים ומכניסים. כאשר אני מסתכל על המצלמה, אני רואה שיש לה זום 40, זום ענק, זום אופטי 40, והעדשה, היא לא סתם עדשה, זה עדשה של חברת קארל צייס הגרמנית, החברה המובילה בעולם לעדשות. למצלמה אפשרויות צילום רבות, אפשר לעבוד גם בצורה אוטומטית וגם בצורה ידנית. אם אנחנו מסתכלים כאן, יש פה כפתור שכתוב עליו Easy. מה זה אומר? Easy אומר, אתה רוצה לתת לילד לצלם, או לכל אחד אחר שלא הכי בקיא בנושא של צילום, לוחצים Easy, כל מה שיש לעשות זה לכוון. אבל אם בכל זאת אני ארצה, אני יכול לפתוח את המסך ולהיכנס לתפריט ולשלוט על כל המשתנים שקשורים לצילום. אחרי שצילמתי, אני לוחץ פשוט על הכפתור פה play, וישר הוא מציג לי את מה שצילמתי. כדי לראות, שימו לב, אין פה כפתורים, הכל זה touch. את הקטע הזה אני רוצה לראות, אני פשוט לוחץ עליו, והנה היא מוצגת בפניי. אתם רואים? לא יכול להיות יותר קל מזה. אם יהיה לכם עוד שאלות, יש לכם את האימייל שלי בתחתית המסך, וגם ניתן לפנות אליי בטלפון, אני אשמח לעזור. אז להתראות בינתיים.